אדוני היושב-ראש, כנסת נכבדה, זה כמובן הרבה פחות מסעיר מחוק הקולנוע. הצעת החוק המובאת לפניכם מבטלת את העלאת מס הכנסה שאמורה הייתה להיכנס לתוקפה ב-1 בינואר 2014. אנשי האוצר יחד איתי קיימנו הערכת מצב מחודשת, בדקנו את הנתונים הכלכליים העדכניים שמאפשרים לנו להקל על מעמד הביניים הישראלי. זו החלטה שנלקחה בזהירות אחרי דיונים ארוכים, היא פועל יוצא של העובדה שהנתונים מראים שעצרנו את ההתרסקות שאיימה על הכלכלה הישראלית בתחילת השנה. גם הגירעון היורד, גם גביית המסים המשופרת, ודאי הרווחים הכלואים שהצלחנו לגבות בהיקף של 4.6 מיליארד שקלים. תפקידה של הממשלה הוא לקבל את ההחלטות הנכונות ביותר עבור הציבור ולמצוא כל דרך להקל על חייו. מעמד הביניים לא גומר את החודש, תפקידנו לא רק לספק לו חינוך ובריאות ורווחה טובים יותר, אלא גם לעשות הכל כדי שההכנסה הפנויה שלו תגדל. במקום שהכסף יגיע לטייקונים ולחברות ענק ולסקטורים שסידרו לעצמם הטבות דרך הפוליטיקה, הוא יגיע לאנשים עובדים שמשלמים מיסים וקשה להם פה הרבה יותר מדי. הממשלה צריכה לעבוד קשה יותר למען מעמד הביניים, לא שהוא יעבוד קשה יותר בשבילה. המעשה האחראי הוא לא רק להעלות מיסים כשאין ברירה, אלא גם להוריד אותם כשהמצב משתפר. במקביל להורדת המס, אנחנו נייעל את ההוצאה הממשלתית בשנת 2014, נוריד אותה בכ-3 מיליארד שקלים, כדי להבטיח שההורדה במס הכנסה לא תפגע ביציבות הכלכלית של המדינה. הממשלה יכולה היום להתייעל, לתת אותם שירותים בפחות כסף. אנחנו יודעים היום לעשות את זה בעזרת ניצול נכון יותר, גם של הרזרבות התקציביות וגם התאמה של תקציב הריבית. כצעד משלים והכרחי אנחנו נפעל לשינוי כלל ההוצאה הממשלתי. הכלל הנוכחי מרחיב את הוצאות הממשלה באופן לא פרופורציונלי, ואנחנו חייבים לשנות אותו כדי למנוע העלאות מסים, ואנחנו נמנע העלאות מסים ב-2015. אני מבקש מחברי הכנסת לאשר את תיקון החוק לשינוי סדרי עדיפויות לאומיים, תיקוני חקיקה להשגת יעדי התקציב 13-14 בקריאה ראשונה. תודה. תודה, אדוני השר. הדובר הראשון, חבר הכנסת נחמן שי.